יהיה פה עוד הרבה? איפה החייל שלך? הנה, הוא ג'ינו. אז יאללה, תעמיד אותו במקום ותכניס אותו פנימה. לא, אל תדאגי, שישי אני אצלך, אין לך מה לדאוג. טוב, אני חייב לסגור, נדבר אחר כך. אשר, תראה את הסיגריה. יאללה. למה אתה מאחר? מה מאחר? למה התחיל? לא, נכון? איך יתחיל? מחכים לך לעוד מעלתו. על האיחורים האלה אתה נשפט, אם להזכיר לך. טוב, מה את עושה לי עכשיו סרט, נו? אשר, אני לא עושה לך סרטים, כי אני לא חברה שלך. וגם המ"פ לא. טוב, תזכור, אתה לא מדבר. אתה רק עונה כן המ"פ, לא המ"פ, ברור? ברור, ברור. טוב, תתיישר, שים קומטה, תביא לי את הנשק. מפחדת שאני רע בה? תהיה בשקט. תכניסי אותו. אל תשכח להצדיע גם בפנים למ"פ, בסדר? המפקדת, אני צריך לדבר איתך. אשר, איך פונים אליי? לא מעניין אותי איך, אני צריך לדבר איתך עכשיו. דבר ראשון, אתה לא צועק עליי. כמה פעמים הסברתי לך איך פונים לאיש סגל. המפקדת, אני צריך לצאת הביתה מחר. היית צריך לחשוב על זה לפני שהחלטת לא לקום למסדר בוקר. אני צריך לצאת הביתה מחר, לא מעניין אותי מסדר, לא מסדר. מי נראה לכם שאתם? טוב, בוא. אני לא רוצה לדבר על זה, דברי עם המ"מית שתוציא אותי מחר הביתה. אשר, עברנו את זה היום בצהריים. משפט זה משפט והבאת את זה על עצמך. אני הבאתי את זה על עצמי, זה המ"ם הזונה הזאת הביאה לי שבת, לא אני. תשמור על הפה שלך. ומה את מלשינה עליי בכלל, אה? יא בוגדת עם שטן כמוך, אני מעדיף ליפול בשבי ולא להישאר סגור פה. אז לא קמתי בבוקר, אפשר לחשוב. תשים לב לאיך שאתה מדבר. אני לא מלשינה עליך כי אני מפקדת שלך. תפנים כבר את ההבדל. לא רוצה. זה כולה שבת, תתמודד. תראה, אם תהיה טוב שבוע הבא, אני אמליץ להוציא אותך חמשוש. מה אתה אומר? אם את מפקדת כזו טובה, תעשי שיוציא אותי מחר. לא שבוע הבא ולא חמשוש ולא זיבי, למה אחרת אני לא יודע מה אני אעשה. אשר, אני הייתי ממליצה לך לחשוב על ההצעה שלי שוב, כי לא נראה לי שתהיה לך עוד הזדמנות לצאת חמשוש. אני אומר שלא מעניין אותי, אני יוצא מחר. אבל את כנראה חירשת, כי את לא שומעת. אשר. יאללה, תרדי ממני. אשר, אתה לא הולך שאני מדברת איתך, אשר! מה? מה קרה? זה אשר. מה קרה הפעם? שוב, הוא רוצה לצאת מחר. אז למה את ככה? מה אמרת לו? הסברתי לו, שוב. אבל הוא היה ממש עצבני, הוא הגזים לגמרי הפעם, ג'ינו. מה זאת אומרת הגזים? צרח, איים, קילל. מה הוא אמר בדיוק? הוא אמר שנשחרר אותו, אחרת הוא לא יודע מה הוא יעשה. הוא גם קרא לך זונה. הבנתי. ומה עשית?
את יודעת, ניסיתי ליישר אותו. אבל הוא היה כל כך עצבני, פשוט חתך לי באמצע, הוא פשוט קם והלך. וזהו, מה רצית שאני ארדוף אחריו? אני לא מבינה איך הגעת למצב הזה מלכתחילה. וכן, היית צריכה לעצור אותו גם אם זה אומר לרדוף אחריו. גשי לשם, ותגידי לו שיש לו בירור אצלי מחר ב8:30. אבל ג'ינה... עכשיו. זהו. טוב, הוא עושה לך הצגה. אני יוצאת לפטרול עוד 10 דקות, אני אברר מה קורה שם. אולי כדאי שנצא עכשיו. את רוצה? תלכי. אני גם ככה יש שם עוד מעט. אשר? נו? איפה הוא? עזבי ג'ינו, יום ראשון עולה למגע, לא מעניין אותי. זהו.